העולם כולו מחכה למוצרים שלכם. אז תנו לנו במכון הייצוא לסייע לכם להצליח ברמה הבינלאומית. מכון הייצוא מעניק מדי שנה לאלפי יצואנים ישראלים מגוון שירותים וכלים להצלחה בינלאומית בעזרת שלוש דרכים מרכזיות. המכללה לייצוא ושיווק בינלאומי מספקת כלים הכרחיים במגוון הכשרות, בהדרכת אנשי מקצוע מובילים במשק. שירותי מידע וייעוץ, החל מהצעד הראשון ועד לתחילת הפעילות אל מול שווקים ברחבי העולם. יצירת הזדמנויות עסקיות מותאמות לצרכים שלכם. פנו אלינו עוד היום כדי שנוכל לסייע לכם בדרך לייצוא מצליח. מכון הייצוא, מייצרים הזדמנויות עבורך. שלום רב, צהריים טובים ליושבים בישראל, ובוקר טוב לטל סיינוק, היושבת בפרו. ברוכות וברוכים הבאים, שמי דפנה שטרנפלד, אני מנהלת את המכללה לייצוא ולשיווק בינלאומי במכון הייצוא, ואני שמחה מאוד לארח אתכם כאן היום, בוובינר נוסף מסדרת הוובינר שלנו עם הנספחים הכלכליים של ישראל ברחבי העולם. והיום על הפרק פרו, לא רק אינקה, הרבה דברים אחרים, ונשמע עליהם מפי טל. הוובינר כמו תמיד מוקלט, יעלה לאתר המכון ולאתר מנהל סחר חוץ, ואתם מוזמנים לשאול שאלות אם יש לכם במשבצת ה-Q&A של האירוע, וכמובן את ההקלטה תוכלו לקבל בימים הקרובים. אני מקווה שהמפגש יהיה לכם פורה, מועיל ומעניין, וטל, הבמה שלך מוזמנת להתחיל. תודה רבה. בוקר טוב, אלן. אני אשתף את המצגת שלי כדי שנוכל להתחיל. אז הנה אנחנו פה. אז בוקר טוב למי שבצד שלי של הכדור, ואחר הצהריים טובים למצטרפים מישראל. נעים מאוד, תודה שבאתם, שהצטרפתם. אני טל סיינוק, הנספחת הכלכלית וראש המשלחת הכלכלית בפרו. קצת על עצמי, זה התפקיד הראשון שלי. נכנסתי לתפקיד במרץ 2021. זה לא היה סי תקופת הקורונה, אבל בהחלט זמן מאוד מאתגר להיכנס לתפקיד בייחוד באחת ממדינות אמריקה הלטינית. אני משרתת בפרו עם בעלי ושני ילדיי, אנחנו כאן כשנה וחצי. לפני כן הייתי במטה מנהל סחר חוץ, במשרד הכלכלה והתעשייה בארץ, והייתי במגוון תפקידים, בין היתר הייתי אחראית על מספר מדינות בדסק אסיה פסיפיק, ואחר כך גם בדסק אירופה, עד שבעצם יצאתי לשליחות. אז נדבר על ההזדמנויות העסקיות בפרו, ומה קרה כאן בעצם מהניסיון שלי בשנה וחצי האחרונות. אז בעצם תוכנית הוובינר שלנו, זה יהיה סקירה כלכלית, כללית, על פרו, השפעות תקופת הקורונה, מהם ההזדמנויות החדשות שנוצרו בעקבות זאת, אתגרי השוק והתרבות העסקית בפרו, שזאת נקודה בהחלט בהחלט חשובה שצריך ככה לשים טוב טוב לב אליה, סקירת הסקטורים הנבחרים שלנו של הנספחות, מה אנחנו, איפה אנחנו ראינו את ההזדמנויות לחברות הישראליות, וכמובן פעילות הנספחות ואיך אתם משתלבים בה, ועשר דקות אחרונות ישמרו לשאלות ותשובות, כמו שדפנה אמרה במשבצת Q&A, כדי שאני אוכל לראות הכל ולענות על הכל. אז קודם כל חשוב לי לתת את הקונטקסט ולהגיד תודה לדפנה ולמכון שהם שותפים צמודים שלנו, אנחנו עושים איתם המון המון פעילויות וחשוב לנו מאוד לקחת בזה חלק. ומעבר לזה אנחנו בעצם, אני חלק ממערך הנספחים תחת מנהל סחר חוץ ומשרד הכלכלה והתעשייה. המטרות של המנהל מאוד חשובות לחברות הישראליות, כי לא כולם מכירים אותם, זה בעצם להגדיל את הייצוא, לגוון את הייצוא לכמה שיותר סקטורים, ולמשוך השקעות זרות לישראל. אני חלק מ-43 נספחים שאחראים על 49 מדינות בעולם, זה כיסוי מאוד נרחב, יש גם נספחים שהם לא נמצאים רק בערי בירה, אלא בערי בירה כלכליות, זאת אומרת, בערים שיש פוטנציאל כלכלי שם, ואנחנו רואים שם הב כלכלי מתאים. המטרה שלנו היא בעצם לסייע לחברות הישראליות להיכנס לשוק המקומי, או להרחיב את הפעילות שלהם בשוק המקומי.
כשאני מדברת על חברות ישראליות, אני מדברת על כל חברה שיש לה חטפי ישראלי, שהפעילות שלה היא בעצם המטה שלה הוא בארץ, הייצור שלה הוא בארץ. חטפי ישראלי בעצם מקנה לחברה את היכולת לפנות לנספחים בכל דרך שהיא. הדרך הטובה ביותר והמקצועית ביותר לעשות את זה, זה דרך מערכת הפניות ליצואן, שבעצם אונליין, טופס אונליין, מאוד קל, 10 דקות, 7 דקות, להגיש אותו, ואתם יכולים לפנות לכל נספחות בעולם שקיימת. על מנת להיות בלופ, על מנת להבין מה אנחנו עושים ומתי, ולא לפספס, תעקבו אחרינו בלינקדין. לכל נספחות יש עמוד לינקדין משלה, הכתובת של העמוד של פרו יהיה בשקף האחרון, כולל מידע נוסף, ויש גם את בלוג מנהל סחר חוץ שנכתב בעברית. כל חודש הנספחים מעלים לפחות פוסט אחד בכל העולם, בכל הנושאים, בכל הסקטורים. זה עוזר, זה עוזר להבין מה אנחנו עושים ואיך אפשר להיות משולבים בעשייה הזו. אנחנו כלי עזר ממשלתי, אנחנו שירות חינמי, תמיכה ממשלתית לגמרי, שבעצם מאפשרת להרחיב את היצוא הישראלי בכל התחומים, בין אם זה מוצרים ובין אם זה שירותים. אנחנו רוצים לשווק כחול לבן לכל העולם, רוצים שישמעו עלינו בכל העולם, ויש הרבה על מה לשמוע. אז אנחנו בעצם תומכים בחברות בשטח, שזה פרייסלס, בייחוד מי שמנהל מערך ייצור יכולים להבין כמה זה חוסך וכמה זה עוזר, וזה חינמי, אז תעזרו בנו, כדאי לכם. נתחיל עם הסקירה הכלכלית. פרו, שטח שלה הוא בהחלט נרחב, מקום 21 בעולם. אוכלוסייה שמונה מעל 33 מיליון איש, בהחלט מדינה מרשימה, מסיבית, גם בנופים שלה, אין ספק. עיר הבירה היא לימה, אתם יכולים לראות פה בתמונה את מירה פלורס, שזה בעצם האזור התיירותי שמושך אליו את רוב המוצ'ילרים, רוב הישראלים שמקיעים לפה. אני גרה לא רחוק, באזור ממש צמוד לשם. המשטר בפרו זה רפובליקה נשיאותית, מי שמכהן כעת זה פדרו קסטיו, שנבחר ביולי שנה שעברה. השפה שמדברים כאן היא כמובן ספרדית, והמטבע הוא הסול הפרואני, שכרגע מרקיע שחקים ועומד על 3.83, משתנה כמובן כל הזמן. ה-GDP הוא 13,800 דולר, אפשר לראות בהשוואה לישראל, זה לא השוואה שניתן לעשות סתם ככה, זה רק בגלל שאנחנו כאן ואנחנו יודעים מה קורה אצלנו במדינה, אבל זה לא גבוה. גם אפשר להשוות את זה יחסית למדינות אמריקה הלטינית, זה לא גבוה בגלל שבאמת רוב האוכלוסייה בפרו היא מהשכבות הנמוכות, אנחנו עוד ניגע בזה. שיעור התמיכה הכלכלית נכון לשנת 2021 הוא 13%, זה שיעור צמיחה משמעותי גבוה, אבל צריך לקחת אותו בחשבון ולהסתכל על זה בקונטקסט שמתאים לזה. מה זה אומר? אתם יכולים לראות, בכוונה שמתי פה גם את הנתון של 2020, כי ב-2020 במערך משבר הקורונה פרו הייתה פה במצב מאוד קשה, הפגיעה הייתה משמעותית, האפקטים כמובן אנחנו מרגישים את זה עכשיו, זה מינוס 11%. בישראל המצב ממש לא היה ככה, אמנם כל העולם פגש, קיבל פגיעה קשה בעקבות הקורונה, אבל זה לא הגיע למצב כזה, אנחנו גם על זה כבר נדבר. אז אוקיי, אז אחוז הצמיחה הוא באמת גבוה יחסית לאחר המשבר, רואים התאוששות, וזה משהו שכן חשוב לי להדגיש, כי יש אחוז צמיחה שהוא טוב, זאת אומרת, פרו היא מדינה מתפתחת, ובמדינות מתפתחות הצמיחה היא יותר גבוהה מאשר אלה המפותחות, כיוון שיש הרבה פוטנציאל. אז לזה אנחנו נרצה להתייחס לפוטנציאל הזה, אבל בגלל שזה מדינה מתפתחת, צריך גם להסתכל על הקונטקסט הרחב יותר, שזה בעצם המצב הפוליטי, היציבות השלטונית, ולצערי זה לא מה שקורה כאן בפרו. אז כרגע, בגלל שאנחנו מדברים על סקירה כלכלית והכל משפיע והכל קשור,
כן, אי היציבות השלטונית בהחלט משחקת פה תפקיד, תפקיד שמשפיע על הכלכלה, בגלל זה גם המטבע הוא לא יציב, יש אינפלציה גבוהה, ולצערי גם השחיתות לאחרונה גוברת ומשחקת פה תפקיד שמשפיע על עסקים ועל ההתקדמות. אז כדי להסביר מהם כן ההזדמנויות, אני רוצה להדגיש, ואני גם אראה את זה בחלק אחר של המצגת, אנחנו, הצוות שלי ואני, מתמקדים יותר בסקטור הפרטי, בחברות הפרטיות, פחות עובדים עם הממשל, בגלל המצב כרגע, אבל כמו שאנחנו יודעים, המצב יכול להשתנות, לטובה אנחנו מקווים, ונבחן את הדברים בהמשך. כרגע אנחנו כאן. מבחינה גיאוגרפית אפשר לראות על המפה, חלק המערבי של היבשת, הרבה גבולות בין יבשתיים, בין מדינות, צ'ילה, אקוודור, בוליביה, ברזיל וקולומביה, אבל מה שכן חשוב להראות כאן זה את הגישה הנכבדת לאוקיינוס, לים, שבעצם נותנת באמת לפרו כלי, אפשר לומר, או פוטנציאל אסטרטגי גיאוגרפי, שזה בעצם הגישה לים, בגלל זה יש פה המון דגים, זה מה שאוכלים כאן לרוב, סביצ'ה, אחלה אוכל, פיוז'ן ממש טוב. אז מומלץ, וכשאתם באים לבקר, תדברו איתי, כדי שאני אפגש. אז נמשיך ביחסי המסחר של ישראל ופרו. אפשר לראות, אנחנו לא מדורגים גבוה במפה מבחינת האסטרטגיה. היקף הסחר פחות מ-100 מיליון דולר, זה לא היקף גדול, זה לא ממש משמעותי מבחינת היצוא והיבוא של ישראל, אם אתם רואים כאן, אבל מה שאומר שיש פוטנציאל, זאת אומרת, יש לאן להתקדם, עוד לא מציינו את כל הדרכים, בגלל זה אנחנו כאן עובדים על זה. שנת 2020, תקופת הקורונה, הייתה ירידה משמעותית, אבל 2021 בהחלט אפשר לראות bounce back. בכלל, אם לא לוקחים את תקופת הקורונה בדגש כל כך גדול, כי ברור שהיו השפעות גלובליות, רואים שלא היה, זאת אומרת, הייתה עלייה, יש צמיחה לטובה, היא לא מאוד משמעותית, אבל היא כן מגמת עלייה. אפשר לראות שגם היצוא הישראלי לפרו, הוא יותר גבוה משמעותית מהיבוא שאנחנו מייבאים מפרו. בעיקר מה שמיוצא וגם מיובא, זה תוצרת חקלאית ומוצרי מזון. זה מתחיק, כי פרו יש לה באמת הרבה מה להציע מבחינת תוצרת חקלאית, אבל אולי גם זה עדיין בשלבי ככה התרוממות. וחוץ מזה, גם מכונות ומכון חשמלי ומכני, חשוב לי להדגיש שהטבלה הזאת לא כוללת את השירותים והטכנולוגיה. תרם, כאילו, לאחרונה ישנו מעקב אחרי באמת הסחר של שירותים וטכנולוגיה, אבל זה ממש חדש, אז פרו עדיין לא שם, אבל כשזה יקרה, כמובן שזה יתפרסם. בקיצור, יש פוטנציאל, אין לצערי הסכמים משמעותיים מבחינה כלכלית בין המדינות, אבל גם זה ימים יגידו, ואנחנו במטרה לחזק את היחסים, במטרה להביא לחיזוק היחסים גם הבין מדינתיים וגם הכלכליים. אני פה הנספחת השנייה בפרו, הנספחות קיימת כרגע סביבות 5.5 שנים, זאת אומרת שזה לא הרבה זמן ביחס ליחסי מדינות, אז יש עוד מה לעשות. אז נעבור הלאה ונראה מהם בעצם ההשפעות של תקופת הקורונה. אני אצפר מה קרה כאן בתקופה הזאת, אני לא הייתי כאן, הגעתי ממש בשלהי ההגבלות, אבל כן, כשמדברים על יצוא, כמו שאמרתי קודם לכן, הכל קשור. זאת אומרת, הפוליטיקה בהחלט משפיעה, קשר ישיר, אנחנו רואים את זה בהחלט בארץ, כל מדינה שקיימת, קשר ישיר על הכלכלה. אנחנו צריכים לדעת את הקונטקסט הפוליטי, חשוב לנו לדעת את זה, וחשוב לנו גם לדעת מה הוויז'ן של המדינה, מה מתמקדים, במה מתמקד השוק הפרטי, מה התוכניות הלאומיות. צריך לדעת הכל, כי בעצם
ברגע שמייצאים, לוקחים סיכון, כמובן שהנספחות פה כדי לצמצם את הפער הזה של הסיכון, להראות לכם אם להסביר, לבדוק, לבחון אם קיים הפוטנציאל בשטח, אבל כמובן שרוב האסטרטגיה וההתנהלות היא עליכם. אז ככה, בעיקרון נראה ככה בוויז'ן הכללי, לפי איך שאני מבינה אותו ורואה אותו, שהמצב של הקורונה כבר מאחורינו, שהעולם כבר שם את זה בצד, וכרגע מה שעוסקים בהתאוששות ובנייה מחדש. נכון, זה נכון, אבל פירו עדיין לא שם באותה רמה כמו ששאר המדינות שם. המסכות עדיין פה. לצערי, אני הייתי צריכה לבטל את הוובינר בתאריכו המקורי, בגלל באמת שחליתי פעם ראשונה אחרי שנתיים בקורונה. והמגבלות עדיין ישנן, זאת אומרת, המסכות פה, אנשים עדיין הולכים איתם ברחוב, בשווקים, במקומות סגורים. וזה בכלל שפרו ספגה מכה קשה מאוד בקורונה, היא דורגה המדינה המובילה בעולם, לא מבחינה חיובית, מבחינת התמותה, מעל 6,300 מתים לכל מיליון איש, קריסה טוטלית של מערכת הבריאות הציבורית, אין מה לדבר כאן, והפרטית לא הצליחה לתת את המענה, חוסר בבלוני חמצן, חוסר במקום מודעות, טלמדיסין שלא נדבר, תרופות, גישה למידע, האוכלוסייה פה מאוד מפוזרת, מאוד מגוונת, יש פה הרים, מדבר, ג'ונגלים, קו חוף, מישורים, הכל פה ממש מגוון, לטוב ולרע, נופים מדהימים, באמת, פירות אקזוטיים, תוצרת חקלאית מדהימה, אך מצד שני גם אוכלוסייה מאוד מרוחקת שקשה להגיע אליה ולתת לה את המענה הנדרש. לפני הקורונה, סליחה שקפצתי ישר לקורונה, לפני הקורונה פירו הייתה במצב יציב יחסית, תמיד צורר איזושהי אי יציבות, מי שאנחנו שנדבר בארץ, אבל באמריקה הלטינית נראה לי לוקחים את זה צעד קדימה, הייתה צמיחה גבוהה, באמת הייתה מבטיחה יחסית למדינות אמריקה הלטינית, הייתה התקדמות לכיוון פתרונות טכנולוגיים, אבל הייתה איטית, משבר הקורונה הגיע, סגירת המדינה, תמותה גבוהה, באמת משבר גם אזרחי, חוסר אמון של, של האזרחים במדינה, וחילופי שלטון דחופים, שנה שעברה כפי שאמרתי, נכנס לשלטון הנשיא החדש, שמגיע מהמפת, ממפת השמאל, המערכת בחירות פה הייתה מאוד מקוטבת, מאוד מקוטבת ברמה שאומרים שבמאה השנים האחרונות לא הייתה פה מערכת בחירות כזאת קיצונית, גם מבחינת הצדדים שמתחרים, גם מבחינת המשבר מבחינת האזרחים, הוא נבחר מאז אפשר לומר שאין תפקוד ממשי, סטגנציה של פרויקטים לאומיים, בעיקר מכרזים, אבל שוב, אנחנו מתמקדים בשוק הפרטי, אנחנו עדיין שמים, אנחנו עדיין בקשר עם הממשל ככל שאנחנו רואים פוטנציאל לכך, זה היתרון שיש לנו נספחות כלכלית שיכולה לבחון מה נותן לי את ה-ROI הטוב ביותר וללכת לזה. אז בעצם בעקבות תקופת הקורונה, יש ההזדמנויות שגילינו, אפשר לומר, או שאפשר לראות אותן ממש בשטח, זה e-commerce שעלה, כל נושא הריטל, עלייה בשימוש בפלטפורמות אונליין לביצוע רכישות, בכל היוצא בזה, אני אפרט על זה קצת אחרי, בכל העולם, אך בעיקר באמריקה הלטינית, שזה לא היה מפותח, לא ידעתי עד כמה, אבל זה לא היה מספיק מפותח, הגנת הסייבר, המתקפות הסייבר כמובן עלו בייחוד על אמריקה הלטינית, כי הם עדיין לא מוגנים מבחינת הסייבר, זה לא במודע שלהם, זה לא בתודעה שלהם, כמו שזה מובן מאליו בארץ. הם רוצים עדיין שדרוג המערכות הקיימות, חיזוק איכות ההגנה כמובן בכל הסקטורים הקיימים, מבחינת פינטק, פתרונות למגזר הפיננסי, הגנת הפרטיות וזיהוי ביומטרי, זה עולה סקטור הפינטק פה, אינדסטרי 4.0, ייצור מתקדם, ייעול ושיפור תהליכי הייצור, לא במקום כוח אדם, מה זאת אומרת? יש פה עניין שנקרא
social responsibility. ואתם יודעים מה, אני אגע בזה בשקף הבא, באתגרי השוק. אז מה זה בעצם social responsibility? זה בדיוק הנקודה כאן, הערך המוסף שרשמתי תחת התרבות המסורתית. אז פירו עדיין בתרבות, מה זאת אומרת עדיין, אני לא יודעת אם זה עבר ישתנה, כי זה קצת אופי של מדינה, אבל כאן שוררת תרבות מאוד מסורתית, הכירות האישית היא מאוד חשובה, בין הצדדים, אין פה קטע של ישירות, אי אפשר לקפוץ וישר לדבר על עסקים, צריך לבנות את זה, גם יש פה היררכיה שהיא מאוד מאוד קשיחה, להגיע למנכ״לים פה זה בהחלט צריך לעבור את כל הפירמידה, ולדעת עם מי מדברים, לא כל אחד יכול לקחת פה החלטות או להיפגש עם אנשים אחרים, צריך לבנות את זה לאט לאט, לבסס את הקשר לפני שניגשים לעסקים, כמובן אמון הדדי בין הצדדים, חשוב להם להבין עם מי הם עושים עסקים, אוקיי? חשוב להם גם להבין שמי שמגיע מבחוץ יודע מה קורה כאן בפרו, מה הלך הרוח, ושמבינים מה הם צריכים, אוקיי? כי לא תמיד הם גם יודעים מה הם צריכים. ואם אנחנו נוגעים עכשיו בעניין של הערך המוסף, אז social responsibility זה אומר שבעצם הם לא רוצים להתאפס כמי שעושה עסקים על מנת לעשות עסקים ולהרוויח כסף, אוקיי? זה קצת כזה, אנחנו עושים עסקים על מנת לראות איך זה יכול לתרום לאוכלוסייה, לאזרחים, איזה ערך מוסף בעצם אפשר להביא לכאן לפרו, איך זה יפתח את המקום, אם זה חקלאות, אז איך זה יעזור לתוצרת החקלאית ולגידולים ולייעול תהליכים, ואם זה הגנת סייבר, אז כמובן זה להגן על הלקוחות ועל האזרחים, זה מאוד כזה נמצא תחת איזושהי מעטפת קצת יותר אידילית. זה מעניין, זה בהחלט מעניין. והערך המוסף הזה, ה-social responsibility, יש לו עוד layer, עוד שכבה נוספת, שזה בעצם קשור לחברות הגדולות, לתאגידים, לחברות המכרות, לקונצרנים, שנמצאים כאן, שהם באמת חברות ענק, ובעצם הם רוצים כמובן למכור או להרוויח את הכסף שלהם, אבל תמיד יהיה להם, אתם תראו גם באתרים של החברות הגדולות ביותר, של התאגידים המטורפים ביותר, של הקורפורייט, שיש תחתם קליניקות ובתי ספר וריטייל ובנקים, באמת זה מטורף, עדיין תראו איך הם תורמים לאוכלוסייה החלשה בפרו, פרויקטים סוציאליים, חברתיים, ימי תרומה לקהילה, תרומה של כסף, תרומה של ציוד, תרומה של מזון, זה חשוב להם, וזה חלק מהעניין. אני מרחיבה על זה, אני מרחיבה בכלל על אתגרי השוק והתרבות העסקית, כי באמת הדברים האלה זה נקודות סופר חשובות, כי כל מדינה היא שונה, אפשר לומר, אני מכיר את אמריקה הלטינית, אוקיי, הייתי במקסיקו ובצ'ילה ובקולומביה, זה לא אותו דבר. אני אומרת את זה כי אני פה ואני גם שומעת ובקשר עם הקולגות שלי במדינות השכנות, זה בהחלט המדינות כאן, אמנם מדברים ספרדית וגם זה בניב שונה, אבל יש פה שוני מהותי בתרבות, ולפי דעתי התרבות העסקית, זה אחד הדברים שקשה להבין אותם לעומק, כי אם אתה לא באמת מבלה זמן רב וחווה על בשרך במדינה, מה זה אומר תרבות עסקית ואיך עושים פה, וגם ניסוי ותהייה, מנסה כמה פעמים עד שאתה מבין מהי הדרך הנכונה, time worth money, זה מה שאני חושבת, אז בעצם זה אפילו יותר חשוב בעיניי, מבחינתי, מבחינת הניסיון שלי, אפילו מהדברים הנוספים שאפשר לקרוא עליהם אונליין, אפשר לדבר, אפשר לבדוק, אפשר לבחון, אפשר לשאול, זה לומדים בשטח. אז מעבר לזה שזו תרבות מסורתית, השפה פה היא קריטית. ספרדית נדרשת כאן חד וחלק, אין מה לעשות. אין פה אפשרות להגיע, לשים את הדגל ולדבר אנגלית. זה לא פה.
צריך ספרדית, הם לא יודעים אנגלית. יש אנשים שיודעים אנגלית, מעטים מאוד, אנשי עסקים, אבל תתפלו, אם אנחנו חושבים שאין מצב שבארץ, למשל, אין מצב שמנכ״ל של איזה סטארט-אפ או חברה מוכרת, לא יודע אנגלית, כאן זה לא פה בכלל לא. כאילו, אני נתקלת בכל הדרגים, בכל הרמות, אנשים שפשוט אין להם מושג באנגלית, זה מביא אותנו לנקודה הבאה. מציאת שותף ומפיץ מקומי. פרו היא לא מדינת ייצור ראשונה לחברה הישראלית. אני מאוד מקווה שזה ברור כאילו לשני הצדדים מה זאת אומרת. חברות יצואניות שעשו כבר, שיש להם כבר ניסיון, שעשו טבילת אש במדינות קצת יותר פתוחות לעסקים, אולי מערביות יותר, רק אז יכולת להבין ושהתמודדו כמובן עם I don't know, ups and downs כאלה ואחרים בעציית העסקים במדינות אחרות, יכולים להבין ולחשוב על מדינות אמריקה הלטינית, וגם שם לא הייתי לוקחת את פרו כמדינה הראשונה לעשות עסקים, תלוי כמובן באיזה סקטור. אבל מה שמקל באופן מהותי על עשיית העסקים פה, היא שותף מקומי, מפיץ, שנמצא פה בשטח, שיודע את השפה, יודע את התהליכים, שיש לו קשרים, ודרך אגב זה משהו שאנחנו גם עוזרים כמובן למצוא. הניסיון במדינות אמריקה הלטינית מאוד מאוד חשוב בעשיית העסקים פה עם חברות, הם שואלים על זה, הם רוצים לדעת שיש ניסיון לחברה שאיתה הם הולכים לחתום את העסקה, ואם יש ניסיון במדינות אמריקה הלטינית, עוד יותר חשוב כמובן להדגיש את זה. יש לקחת בחשבון שהמענה והתגובה פה הם מאוד ארוכים, לטינו אז לטינו, לוקח זמן, בוא נגיד ששולחים מייל או יש איזו פגישה ורוצים לעשות פולו-אפ, אז שבועיים זה לא כזה ביג אישיו, שבועיים שלושה, לגמרי זמן סביר לקבל מענה, וגם אם מישהו בחופש אז זה תקופת החגים, זה אפשר אפילו שזה יתארך יותר. תהליך קבלת ההחלטות פה הוא ארוך, צריך לקחת את זה מראש, לקחת את זה בחשבון מראש בבניית האסטרטגיה של החדירה לשוק, שהיא פשוט ארוכה מהרגיל ומהממוצע, כי גם צריך למצוא שותף מקומי, גם צריך לנהל את העניינים ולבחון את זה, וגם לבנות תשתית, וזה תמיד לוקח זמן. יש פה עניין סוציולוגי מעניין, הפרואנים גם בפגישות עסקים, גם עם אנשים שראו עולם, לא אומרים לא. זה מעניין אותם, הכל מעניין אותם, זה נראה שהם מעוניינים, אבל אין דבר כזה לא, זאת אומרת, הזמן כאן כנראה הוא בסקאלה אחרת, זאת אומרת שהם יכולים, אפשר להיפגש, אפשר לשלוח מייל, אפשר לשלוח חומר שיווק, אפשר להיפגש שוב, ולחשוב שהתהליך מתקדם, אבל זה לא בטוח ככה. אז זה משהו שהוא כן מקשה על ההבנה, מקשה על ההבנה עם הצד השני מעוניין בעשיית העסקים של אם כדאי בכלל להמשיך את התהליך, אז צריך סבלנות, וצריך לקחת את הריזיקה, זאת אומרת להבין שאם אחרי כמה זמן ששולחים מיילים ומנסים, אין תגובה, אין מענה, או שפשוט אין פידבק מהצד השני, פשוט לוותר, כי זה לא שהם יגידו, אתה יודע מה, אני לא מעוניין, בוא נעבור עליו ונראה מה יש. חלק מהניסוי ותהייה. כשעושים תהליך, כבר כשמגיעים לתהליך מסע ומתן, ורוצים לחתום בעצם על עסקה, יש לשים דגש על שירותיות ועל ליווי מקצועי. זה משהו שחשוב להם, זה משהו שכלול בעסקה מבחינתכם, מבחינת חברות הישראליות, זה מובן מאליו שאתם תהיו שם בשבילם, זה מובן מאליו שתלוו את התהליך, שתיתנו מענה ותמיכה, ושאם יש איזשהו צורך בפתרון בעיות, אתם תהיו שם, אבל בשבילם אתה לא. כנראה שיש, לא יודעת, התרבות פה לא נותנת את ה-after service הזה, אז כן חשוב להדגיש, וזה ייתן נקודות זכות בהחלט. כל זאת ועוד ניתן לגשר דרכנו בפער מסוים, אנחנו יכולים בהחלט לגשר על הדברים האלה, לעזור לכם לראות איך עושים את זה ומה
מה בעצם הצעד הבא? תתייעצו איתנו, דברו איתנו, ונוכל לראות איך לעזור לכם. והגענו בעצם לסקטורים של הנספחות, שהיא רואה בזה צעד אסטרטגי, ומה עם ההזדמנויות העסקיות שאנחנו יכולים לראות מזה. איך לא קראו ארץ המצ'ו פיצ'ו, מאוד יפה שם, יש המון ישראלים כאן שמטיילים, זו שגרירות פה עסוקה, אבל אני עוסקת בדברים אחרים, אני גם מטיילת הכל טוב, לא לדאוג. החקלאות זה הסקטור השני בגודלו בפרו מבחינת הייצוא שלו, אבל הוא נחשב לחשוב ביותר מבחינת רמת ערך המוסף שלו, שזה שוב מגיע, מתקשר לעניין התרבותי של ה-social responsibility, ככל שמעסיקים יותר אנשים, ככל שיש הכנסה ליותר משפחות, זה בעצם נותן לסקטור הזה ערך מוסף יותר גבוה. משהו שחשוב לי לציין שאני חושבת שלא חזרתי אליו מבחינת ה-social responsibility, זה שמבחינת ייעול תהליכים, כשהם מדברים על ייעול תהליכים פה בפרו ושהם מעוניינים לרכוש טכנולוגיות, הם לא מעוניינים לעשות את זה על מנת להיפטר מכוח אדם ולצמצם העסקת כוח אדם ועובדים. כוח העבודה פה הוא בעצם מאוד מאוד זול, וגם הערך הזה של נקרא לזה אחריותיות חברתית שלהם, הם לא מעוניינים לפטר עובדים, הם כן מעוניינים אבל ביול תהליכים. אז כשמציגים טכנולוגיה מסוימת לשיפור אופרציות או לשיפור תהליכים, לא כדאי להדגיש את הקטע הזה, זאת אומרת, אפשר פשוט להתמקד באפקטיביות ובתוצר הגבוה יותר או האיכותי יותר שמתקבל, ולא בפיטורי עובדים או בצמצום כוח אדם. אז פרו יש לה שטח ענק באמת, גם לחקלאות, הוא ראוי לעיבוד, גדלים פה דברים באמת במקומות מרוחקים ועם מאמץ מועט יחסית. יש פה, וזה בעצם מה שמביא באמת לייצוא מסיבי, תכף נדבר על מה באמת הם מייצרים. הגיוון הגיאוגרפי והאקלימי, כמו שדיברנו, אפשר לראות מבחינת המפה של פרו, הרים ומישור ומדבריות וג'ונגלים ומקומות שהם צריכים ולא יורד בהם גשם, כמו למשל פה בלימה. אני לא יודעת, interesting fact, לא יורד כאן גשם, ועדיין גדלים פה, יש פה הרבה לחות שמאפשרת באמת את הגידולים, אז כאילו הם מצליחים באמת להביא לתוצרת חקלאית איכותית ורבה. בגלל השטחים הגדולים, בגלל האקלים, בגלל הגיוון, בגלל השטח הפורה, זה מאוד מעניין. אפשר, אני רוצה להדגיש שלמשל, הייצוא של פרו גדל מ-645 מיליון דולר בשנת 2000 ל-9.2 מיליארד דולר בשנת 2021. זה בהחלט מגמת גידול משמעותית, וזה רק יעלה. כאילו, מחפשים רק להרחיב את זה, וכמובן חקלאות זה משהו שהוא תמיד נדרש. הם מובילים בעולם, הם מובילים בעולם בתוצרת של אבוקדו, אוכמניות, בננות, ענבים, מנגו, אספרגוס, רימונים, מנדרינות. וואו, יש המון המון אופציות. על כן, חברות טכנולוגיה ישראליות שיש להם פתרונות, אם בחקלאות מדייקת, אם זה סנסורים, רחפנים שמיועדים לחקלאות, מערכות בקרה, עיבוד נתונים, מידע קטיף, זה גם פוסט-הרווסט, גם הערכת חיי המדף של הפירות וירקות, גם טכנולוגיות לקטיף עצמן, הם מאוד מעוניינים בזה. יש להם פערים מאוד גדולים בין מה שהם יכולים לעשות מוניטורינג מה שזה בפועל, יש להם הרבה losses, שנים והאבקה, כמובן, אני אומרת כמובן, כי אנחנו כולם יודעים שבעקבות המשבר עם אוקראינה, יש פה עניין של חוסר בדשנים,
הם מעוניינים גם כמובן להגביר את התוצרת על דרך ההאבקה, מערכות השקיה גם בסיסיות וגם מתקדמות. וואי, אני חורגת בזמנים, לא הספקנו. אז בקיצור, אני אקצר, ואתם יכולים לשאול אותי הכל אחר כך. פודטק, זה לא משהו גדול כאן, אבל בהחלט אנחנו מתחילים לראות התעניינות בקרב החברות הגדולות. פתרונות לתחליפים של אריזות פלסטיק, ערכת חיי מדף של פירות וירקות, דיברנו על זה, אבל זה גם נכנס לפודטק. מערכות בקרה לשינוע לוגיסטי, איך משנעים את הירקות. מאוד מעניין, זה עולה, זאת אומרת, הביקוש עולה. מים, כמובן, מדינה כה גדולה, ובתוך משבר המים הגלובלי, מביא לביקוש גובר, טיפול במים, טיהור, חיסכון במים, התפלה. התפלה לא רשמתי פה, כי זה פרויקטים קצת יותר גדולים, אבל בהחלט נדרשים, והתפלה בעיקר אנחנו מייחסים לזה או למכרות או לפרויקטים לאומיים, בגלל ההיקף הגדול בעצם של הפרויקט. הביקוש הוא כמובן חוצה סקטורים, גם מפעלי ייצור, אני יכולה להגיד לכם שטקסטיל וייצור של אוכל, וכמובן חברות המכרות נדרשות בהמון בשימוש רב במים. תהליך הקריאה, שאני קופצת בין נקודות, אבל תהליך הקריאה זה חשוב. תהליך הקריאה דורש הרבה מים, להפיק את המינרלים שנדרשים, ובסופו נפלטים מים מזוהמים, כימי ממש, נדרש טיפול מסיבי, ניקוי כאן של נערות, של מקורות מים טבעיים שהזדהמו, ותאמינו או לא, יש כאן למעלה משלושה מיליון איש שעדיין לא מחוברים בכלל למים, אבל זה משהו אחר, זה יותר הקטע ההומניטרי שנדרש לו מימון מסיבי, אבל במידה ויש הזדמנויות של פרויקטים כאלה, אני מפרסמת ואני פונה לחברות שעוסקות בזה. יש פה גם פרויקטים עם רשויות מקומיות, ואחד ממוסדות הפיננסיים, ה-Water Resource Group 2030, שהוא תחת ה-World Bank. אנחנו כל שנה, התחלנו שנה שעברה, ואנחנו עושים את זה גם ב-2023. יש את ה-Blue Certificate Program, שזה בעצם פעילות שאנחנו מקדמים איתם, שאנחנו של שימוש בטכנולוגיות מים ופתרונות מים על מנת לחסוך בשימוש במים ולטפל במים כראוי, להשתמש במים מושבים, ולקבל את התעודה הזאת, שהיא תעודה כרגע של פרו, שבעצם נותנת עוד נקודות זכות לחברות גדולות ותאגידים שמשתמשים הרבה במים, ל-environment responsibility. האתגר כמובן בפרויקטים כאלה זה מימון הפרויקט, אבל אנחנו לא מציעים משהו שאנחנו לא בודקים את מקורות המימון לפני זה. המכרות, התחלנו לדבר על זה, זה הסקטור המוביל והגדול ביותר בפרו. מעל 60% מהייצור המדינתי, שזה מטורף במדינה כל כך גדולה, 10% מהתמ"ג. מה שקוראים כאן בפרו זה open pit, זה לא מכרות מתחת לאדמה, זה אופרציות שהן פתוחות, ברזל, פלדה, נחושת, אבץ, כסף, זהב ועוד. זה משאב מטבע משמעותי מאוד, כי בעצם רוב הכלכלה פה בפרו נשענת על זה. הרווח של, רק של הייצוא בסקטור הקריאה, כי כמובן הרוב גם עובד על ייצוא לשנת 2021, זה מעל 27.2 מיליארד דולר, יכולים רק להבין את הפוטנציאל. ויש הרבה, יש לחברות המכרות יש הרבה אתגרים. סייבר, AI, HLS, מים, בטיחות בעבודה, אנרגיה, קלינטק, באמת מגוון מרחב נדרשים פתרונות, אבל חשוב לי לציין שזה לא היינו אך, זאת אומרת, על מנת רק להגיע ולהיות חלק, לקחת חלק בעניין הזה, זה ביג דיל. אז אני יכולה להגיד לכם שאני שוקדת על בניית התשתית הנכונה בשנה וחצי האחרונות, ועכשיו הגיעו ההזדמנויות, ומחר, ממש מחר, יש וובינר מיועד לחברות הישראליות על אתגר, על כל קורא שארגון הקריאה והאנרגיה הלאומי של פרו בעצם יוצא בכל קורא על מנת למשוך חברות ישראליות, לא רק ישראליות, זה worldwide, זה international, אבל מחר הוובינר הוא אך ורק לחברות הישראליות,
ואתם מוזמנים להפיץ לכל מי ש... לכל מי שאתם חושבים שזה יכול להיות רלוונטי, וזה יכול להיות רלוונטי להרבה פתרונות. מחר זה יהיה בשעה 5 שעון ישראל. כל מי שרוצה מוזמן לרשום לי, ואני אשלח לו את הפרטים, את פרטי הרשמה. זה כמובן מופיע גם בלינקדין שלי, וגם אפשר לשלוח מייל, וגם בבלוג של מינהל סחר חוץ, כל הפלטפורמות האפשריות. אז בהחלט יש פוטנציאל עם חברות המכרות, אבל אתם תצטרכו אותי לזה, כי אנחנו שוקדים, כמו שאמרתי, באמת על קשר רציף. סייבר, הגנת הסייבר עולה ועולה ועולה. אין הרבה חברות שמבינות מה המשמעות של זה, ויש הרבה תקיפות סייבר באמריקה הלטינית, וגם ransomware שהם משלמים פה הרבה כסף. גם assessment, red team, blue team, evaluation, שיפור המערכות הקיימות של החברות הגדולות והתאגידים, ופתרונות tailor made. לרוב הם, יש להם משהו שקיים והם רוצים לשפר אותו. כאן מבחינת פתרונות סייבר, אנחנו עושים תהליכי סקאוטינג. מה זה אומר? זה אומר לתפוס חברות פרטיות, להסביר להם, לשאול אותם מה אתם צריכים, לא רק בסייבר, בכל דבר. מה אתם צריכים, איזה פתרונות אפשר להציע לכם, לחפש את החברות הרלוונטיות לזה ולהציע להם, ואז אנחנו בעצם עושים משלחות שעד כה זה היה וירטואלי, פגישות B2B, עד לחתימת העסקה, במידה וזה באמת יוצא לדרך. מבחינת פינטק גם, מודעות גוברת, צורך בהגנה על מידע חשוב, שמירה על פרטיות, אנטי פרוד, זה אומנם קטן, אבל זה מתפתח בקצב מהיר, יש לנו קשר עם איגוד הבנקים בפרו, ארגונים אזוריים, ואנחנו מתכננים משלחת לארץ של פינטק בנובמבר, שתהיה תחת במסגרת הכנס של HLS וסייבר. מבחינת הריטל, יש תאגיד ענק בפרו, שיש רשתות ריטל בכל המדינה, ותהליך דיגיטציה מתקדם, אז הם מעוניינים באי-קומרס, בפיימנט מתוד, בניהול מלאי, מערכות מידע ונתונים, משהו גם מעניין. אינדסטרי 4.0 ו-IoT, חוצה סקטורים גם על פי דרישות החברות, ובואו נראה מה יש לכם להציע ונציע גם להם. מבחינת הבריאות, יש צורך מהותי בסקטור הזה בפרו, שיפור מערכת הבריאות, אבל כמו שאמרתי, מבחינת מערכת הבריאות הציבורית, זה לא רלוונטי, לצערי הרב ביותר. אנחנו בקשר עם קליניקות פרטיות, יש ביקוש לבריאות דיגיטלית, טלמדיסין, מכשור רפואי, אך יש לקחת בחשבון גם שחייב בסקטור הבריאות שותף מקומי, ושתהליך הרישום פה הוא ארוך. אנחנו יכולים לסייע בחיבור לאנשים הרלוונטיים. אז מה אנחנו עושים? מה קורה כאן? על מה אנחנו עובדים כל הזמן? זה בראש ובראשונה הזדמנויות לכם, לחברות הישראליות. אנחנו מרחיבים פה את אנשי הקשר בכל הסקטורים, מבינים מה דרישות השוק, מה קורה פה מסביב, מייצרים לידים ומבינים איך ניתן לשלב כמה שיותר טכנולוגיה ומוצרים ישראלים. יש לנו כמובן את מערכת הפניות, שזה בעצם הצינור העיקרי שלנו לקבלת פניות מכם מהחברות. אנחנו מטפלים בבקשות. מה זה אומר מטפלים בבקשות? אתם רוצים להיכנס לשוק, אנחנו מתחילים לבדוק, לבחון מה הפוטנציאל, מה ההזדמנויות, ולספק מידע מקצועי. חשוב לי להדגיש, לא הכל רלוונטי, לא הכל רלוונטי לשוק הפרואני, אבל גם זה מידע ששווה זהב. אם אתם מעוניינים להיכנס לשוק פעם ראשונה, דברו איתנו, אנחנו בודקים מה הפוטנציאל. במידה והמחירים לא תחרותיים, שהטכנולוגיה היא יותר מדי מתקדמת, שהמוצר הוא כבר קיים, או שכבר לא רלוונטי, או לא משנה, 1001 סיבות, גם המידע הזה של להגיד לכם סטופ, בואו נעשה רוואלואציה לאסטרטגיה שלכם, לכניסה לשוק הזה ספציפי, שווה את זה, שווה את זה לגמרי. וובינרים כמו עכשיו, כמו מחר, כל הזמן אנחנו עושים את זה, גם בהשתתפות של חברות ישראליות, בסקטורים ממוקדים, פתרונות שאנחנו יודעים שיהיה לכך קונים בשוק. משלחות וירטואליות,
שוב, במסגרת תהליכי הסקאוטינג שאנחנו בקשר, אני חושבת שנכון עכשיו אנחנו מנהלים בסביבות ה-30 תהליכי סקאוטינג במקביל, שזה חברות בכל הסקטורים, מציעים להם טכנולוגיה ישראלית, עורכים את ה-B2B, פגישות וירטואליות, פגישות זום, ומבינים איך מתקדמים, מזקקים את מה שהם, צריכים, את הפתרונות שלהם, ומציעים להם את הפתרון שמותאם להם באופן אישי, ומתאים להם ביותר. משלחות לארץ ורודשוז לפרו, שהקורונה תעבור והיא עוברת, ואנחנו כבר מתכננים דברים פיזיים, חוזרים לאט לאט בהדרגה באמת לעשות את המשלחות האלה, סקטורים שונים ומגוונים, בשביל זה אתם צריכים לעקוב אחרינו. וכמובן, במידה ויש פרויקטים ומכרזים, אנחנו כל הזמן עוקבים אחרי ההזדמנויות החדשות, במידה ולכם יש מידע, אתם מוזמנים להציף עלינו, ואנחנו נפרסם את זה בהתאם. אז לפני שאני מספרת לכם מה בקנה בזמן הקרוב, ועוברים באמת לשאלות והתשובות, קצת אופטימיות ולהראות לכם שאנחנו בשנה וחצי האחרונות הצלחנו לקדם מספר סיפורי הצלחה, ואנחנו גאים בזה, אנחנו עובדים קשה, ואנחנו משקיעים, ואנחנו נותנים את כל כולנו על מנת שזה יקרה. לא תמיד העסקאות נחתמות, נכון, לא תמיד זה קורה, אבל כשזה קורה זה מאוד משמח, וזה נותן פתח לחברות אחרות. אז לדוגמה, וזו רק דוגמה, כי יש עוד, למשל בסקטור פינטק, הצלחנו בעצם לחבר חברה ישראלית שנותנת שירות של זיהוי ביומטרי לבנק ווי בפרו, והעסקה נסגרה לאחרונה על $500,000. בסקטור המים, פיילוט לאיתור דליפות בשטח אורבני, שחברה ישראלית הציעה, זה מה שהיא בעצם עושה, שווי של $25,000 עם רשות המים האזורית של לימה, שאנחנו מקווים שיבשיל לפרויקטים משמעותיים יותר. מבחינת הסייבר, חברה ישראלית שמספקת שירות של Red Team, חברת ענק, תאגיד ענק בתחום הקוסמטיקה בפרו ובאמריקה הלטינית, עסקה שנחתמה כעת על ממש לאחרונה בסך של $255,000. אז זה מה שאנחנו עושים כאן, זה מה שאנחנו רוצים לקדם, אז תהיו איתנו, תהיו איתנו בקשר, זה ייקח אולי זמן, אוקיי? לא כל הדברים פה הם קסם, אבל ככה זה, אנחנו יודעים לעבוד קשה, הישראלים לא מוותרים. אז אני חוזרת ואומרת שמחר בשעה 5, שעון ישראל, יש את הוובינר שאני וארגון המכרות, ארגון האנרגיה והמכרות הלאומי בפרו, עורכים אך ורק לחברות הישראליות, הזדמנויות עסקיות בתחום המכרות. תצטרפו, תקשיבו, זה באמת משמעותי להיות חלק מהתהליך הזה, כדי להבין מה קיים, איזה עוד הזדמנויות קיימות, איך עוד אפשר ניתן לממש, איך עוד ניתן לממש את הפוטנציאל. יש כנס חדשנות IT שנקרא TCAR, של ארגון האנרגיה והמכרות, אותו ארגון, הוא עורך גם כנס בסוף נובמבר. מי שמעוניין להציג שם זה בתשלום, מי שמעוניין להציג מוזמן לפנות אליי, זה אומר להגיע לכאן פיזית ולשלם על ההשתתפות, אבל שוב, סיכונים צריך לקחת ולהשקיע בהם, יכולה לתת עוד מידע על זה. אנחנו מתכננים, כמו שאמרתי קודם, משלחת פינטק לארץ בנובמבר, בסוף השנה. אנחנו מתכננים גם להביא משלחת חקלאות לארץ, לאגריטק, במאי 2023. וכיום, כעת, אנחנו שוקדים על תוכנית העבודה לשנת 2023. אז מי שיש לו הצעות, רעיונות, מוזמן לשלוח אליי מייל, כמובן שזה יתקבל בברכה. והפלא ופלא, הצלחנו להשאיר מספיק זמן לשאלות, ואני רואה שבהחלט יש שאלות. אז בוא נראה. אוקיי, Obra por Impuesto, בעד או נגד, מה דעתך? Obra por Impuesto זה פרויקטים שיש אותם הרבה בפרו האמת, שזה אומר שירות, או בעצם מימון, במימון של הרשות, ממשל פדרלי או ממשל פרובינציאלי,
שנותנים הקלה במיסים, אוקיי? בתשלומים שהחברה צריכה לשלם. אז בעצם זה מנגנון שנבנה ככל שידוע לי על מנת לצמצם כמה שיותר את השחיתות בערוצים שונים. אז בעצם החברה מגיעה, עושה את העבודה ומקבלת עטבות מס, או עטבות, כן, עטבות מס, עטבות במסים, בתשלומים. זה מאוד מורכב, כי לזה, על מנת לקיים את הפרויקט, אני לא חושבת שיש פה בעיה, אבל כן, כי זה עובד, זה בהחלט עובד, אני יודעת שיש פה הרבה חברות שעובדות ככה. יש פה נציגות של חברות ישראליות בסקטור המים, תקשורת, חקלאות, יש. אבל צריך שותף מקומי, כי לא מקבלים כסף, מקבלים רק הטבות. זאת אומרת שעל מנת לקיים את זה, צריך שותף שלא יהיה שווה לקחת את הפרויקט ולקבל את ההטבות במיסים, ואז לחברה הישראלית יהיה שווה גם להרוויח אולי דרכה את המחיר של הפרויקט. אז אפשר עוד לדבר על זה, ניב, אפשר, אתה יכול לפנות אליי, בוא נבחן, זאת אומרת, בוא נראה, אני יכולה לעזור לך לקבל אולי ויז'ן טיפה אחר ולבחון את הפרויקט הספציפי הזה, איפה הוא, מה הוא כולל, ואם יש לך שותף מקומי, אז על אחת כמה וכמה, אולי אני יכולה להיות איתו בקשר ולעזור לך לגשר על זה. יש עוד שאלות, בוא נראה. HLS, לא נגעתי בזה. יש פה פוטנציאל ל-HLS, אנחנו בהחלט נותנים דגש ל-HLS, כי הוא קיים, אבל כמו שאמרתי, אי היציבות השלטונית מונעת ממני, לא מונעת ממני, אבל אני רואה שאי אפשר לקדם פרויקטים לאומיים, אני רואה שזה נתקע, יש מכרזים שהם פתוחים, יש דברים שאנחנו עובדים עליהם כבר יותר משנה, והם פשוט לא מתקדמים. אז אני מעדיפה לשים את זה בצד, וכשיש אופציות ל-HLS, אם זה בקרב נמלים למשל, נמלי ים, ואם זה בקרב חברות המכרות, אז אני בהחלט מפרסמת ופונה גם, יש לי את המכון, מכון הייצוא, שכל החברות הישראליות שחברות במכון הייצוא, הם כמו קטלוג בשבילי, שאני בוחרת משם את החברות, ואני בעצם מציגה לחברות הפרטיות. האם יגיעו לתערוכה בנובמבר? כמו שציינתי קודם לכן, אנחנו כרגע עובדים על זה. יש את כנס ה-HLS והסייבר שהמכון מקדם, ואנחנו עובדים עליו עם משלחת, שכוללת את איגוד הבנקים של פרו, וזה פינטק, אבל הם גם צריכים פתרונות סייבר, וגם מנסים להביא נציגי ממשל כאן, שהשתתפו באירוע מפכלים שהתקיים. איך הקהילה היהודית המקומית מתחברת לפעילות שלך? יש הרבה אנשי עסקים יהודיים, וזה לידים מאוד מאוד טובים שאני מקבלת, והם מחברים אותי, וגם יש להם עסקים מקומיים, אז למשל, אם יש להם חברות, אני ישר מציעה להם את הפתרונות של הטכנולוגיה הישראלית, ובודקת איך אפשר לייצר יותר קשרים, להציע יותר מגוון פתרונות. אני מבין שכל תשלום מחברה פרואנית לחברה ישראלית חייבת במס במקור בשיעור של 30%. האם יש דרך חוקית להימנע ולהפחית אותו? אתה צודק. אני לא יודעת אם זה 30%, אבל אני בהחלט יודעת שיש מס מסוים. זה נקרא הסכם כפל מס, שלצערי אין לנו אותו. אנחנו לא שם, וזה הסכם מאוד מאוד מורכב, שאני יודעת שגם הרבה מדינות חסרות בזה. אם אין בעצם הסכם כלכלי שחותמים בין ישראל לפרו, של הסכם סחר חופשי או הסכם מסוים, זה קשה מאוד כרגע. לצערי, אין לי דרך חוקית להימנע ממנו ולהפחית אותו. זה תחת משרד האוצר, ואנחנו מנסים לדחוף לשם, אבל אנחנו עדיין לא שם מבחינת הממשל הפרואני, אנחנו מחכים, סורי להגיד את זה, זה נשמע קצת קודר, אבל אנחנו מחכים טיפה לשיפור בממשל, על מנת להבין איך אנחנו מתקדמים עם הסכמים באמת כלכליים, הסכמי חדשנות. We're working on it, כרגע אנחנו עובדים עם הקיים. איך מגישים לנספחות הכלכלית בפרו בקשה למציאת
טרגטינג לייצוא לחברה שלי. בוא נראה רגע. כן, ניתן לפנות דרך ה-ERM, דרך מערכת פניות ליצואן, ואז אנחנו שם. לינק לוובינר בנושא המכרות, טיפול בשפחים, בהחלט. איך אנחנו נשלח את זה, דפנה? את תשלחי לי את הלינק, ואני בחצי שעה קרובה, אני מניחה, הוציא מייל משוב לכולם, אז א', תקבלו את המשוב, ב', תקבלו את הלינק לוובינר של המכרות, ג', נשלח לכם גם לינק ל-ERM או למייל של טל, מה שתבחרי, ואם יהיו לכם עם עוד שאלות ובקשות, אנחנו פה, ואפשר לענות, הנה גם הפרטים של טל. כן, זה המייל שלי, זה המייל של הנספחות, ובלינקדין אפשר לעקוב אחרינו, חשוב, כי אנחנו באמת מפרסמים שם הרבה דברים, פעילויות, וובינרים, שם זה המידע שלנו, אוקיי? זה הגו-טו שלנו. מה עוד? אני רק אבדוק שאנחנו לא... תודה על המחמאות. שנה טובה בהחלט לכולם. וזהו, באמת רציתי להגיד תודה. וואו, סיימנו בזמן. רציתי להגיד תודה על ההקשבה. תפיצו לקולגות שלכם, לכל מי שאתם שומעים שמעוניין באמריקה הלטינית, על מערך הנספחים, על מה זה בעצם, לא רק אמריקה הלטינית, כל העולם, כי זה חשוב לנו שתדעו שאנחנו שם, זה כלי חינמי מאוד יעיל, אוקיי? להשתמש בנו. וזהו, אז תודה שהייתם איתי, ושנה טובה, בריאה, מלא נחת והצלחה, ונהיה בקשר. תודה רבה טל, אני חושבת שסיפקת הרבה מאוד מידע חשוב ומועיל לכל מי שהשתתף, אז כאמור אנחנו תקבלו מייל בקרוב עם כל הפרטים שחסרים פרטי קשר על הוובינר ואת המשוב כמובן בבקשה למלא, וזה בדיוק דקה. אני רוצה להודות לך טל שהשתתפת, אני רוצה להודות לכם תודה דפנה, תודה רבה. ההקלטה תעלה לאתר המכון, תוכלי לצפות בשוב אם מישהו יצטרך, או להעביר לחברים, ואני רוצה לאחל לכם, טל בעצם כמעט האירוע האחרון שלנו לפני ראש השנה, יש לנו עוד, עוד אחד מחר, לאחל לכם שנה טובה, פוריה, הרבה בריאות, שמחה, עסקים טובים, וכל מה שאתם מאחלים לעצמכם, ונתראה באירועים הבאים. אמן. תודה רבה. ביי, להתראות.